אז מטופלים מגיעים אלינו עם כתמים כבדים, כתמים של עישון, כתמים של קפה, טבק, תבלינים שצובעים את השיניים, ומיד הם חושבים שצריך לעשות טיפול מאוד גדול, הלבנת שיניים, אבל יש פתרון שהוא גם יותר זול, גם יותר מהיר, והוא כאן במרפאה באותו היום. מגיעים, זה בעצם טיפול הסרת כתמים במלח. זה המכשיר הזה שאני כרגע פועלת איתו, זה מכשיר Airflow, שיש בו מלח ייחודי, ובעצם הוא מתיז על השן בלחץ עם אוויר ומים, וזה מסיר את כל הכתמים. זה לא כואב, המטופל יושב, הוא לא מרגיש שום כאב, והתוצאות הן מיידיות. זאת אומרת, ברגע שהמטופל יקום, השיניים לבנות, ללא הכתמים החומים האלה על השיניים שממש מפריעים ביום-יום, באסתטיקה. אז אני מזמינה אתכם בחום, וכל מי שסובל מהתופעה הזו הידועה של הכתמה בשיניים, להגיע אלינו, זה טיפול של 40 דקות בסך הכל, ואתם יוצאים עם שיניים לבנות, כל הכתמים הולכים. אז אני באמת מזמינה אתכם להגיע ולהתנסות בחוויה המהממת והכיפית הזו.